בוקר טוב, סוף סוף סידרתי סטנט כזה למצלמה באוטו, אבל הוא לא טוב. סוף סוף סידרתי, אבל הוא לא טוב. כי אמור להידבק כאילו בשמשה, וזה לא טוב לי עם המצלמה. אז אני אזמין אחד חדש, אבל בינתיים הלתרתי פה משהו. אז נקווה שזה לא ייפול. בגדול אני לא הולכת לדבר איתכם פה הרבה זמן, אני עכשיו נוסעת לאחותי, כאילו אין לי עבודות לעשות, עניינים, כן, אני... זה לא יחזיק. רגע, אני אענה לאחותי. מה שבא לך, אין לי בעיה לבוא איתך, יאללה, אני יוצאת, אז אני לא יכולה להיות בטלפון לדבר. בואו נשים רגע ווייז, נראה כמה זמן נסיעה. אבא פרילנס. גדי, תגיד שלום, הרבה זמן לא הופעת בבלוג שלי. נרגעתי. נרגעת? באמת? כן. איזה הורים יפים וחמודים. יופי שלי. באנו לאכול. יאללה, מה? אתה יותר יופי. אז יש לנו פה פטוצ'יני ברוטב שמן, פטריות עם פרמז'ן, צריך לבקש עוד פרמז'ן. ויש פה את הפסטה, את הפיצה, זה של ג'נטה גאנטי, הכופרית. בטעים בעולם. זה שלי, החצי שלי, וזה כיבוש שהוא מביא, יפה שלי, חמוד שלי, אני שרופה עליך. שמן. תראו את הסנטר הגפול, אני מתה. יפה שלי. האהוב שלי, אני שרופה עליך. בתיאבון. התגעגעתי לראות אתכם בוולוגים שלי, זה מזכיר לי את הוולוג חתונה שאכלנו וככה ישבתם בדיוק. בתיאבון גדי. חם. זה הלימונן הגרוס שלי. תודה. כן, עושים את הפסטות פה, את הפוטצ'ינים, עושים כמה שזה. וואלה, שאבדוק לך את זה? סתם מעניין, כן. טעים. הפיצה טעימה, פרצה טעים. אני יכול לקחת את המפות, אתה יודע. וגם עם הזיפים. קים! באתי שוב לא במצב רוח. היום קימוש, בן ארבעה... כן, היום הוא חמוץ. היום הוא בן ארבעה חודשים. יפה שלי. אתה גדל? יפה שלי? מתוק שלי? כן? תופס שמש גם. אתה משתזף? אמא שמה לך קרם הגנה. חס וחלילה, ג'ן שמה לו קרם הגנה. כי הוא כזה לבן, אז הוא יישרף? לא, שלא יישרף. חיים שלי. כן, יהיה מוכן. מה יש בעצם? יופי שלי. אנחנו אכלנו, נכון גדי? היה מאוד טעים. איך קוראים למקום? מדהים. ברבריני. אז זה באשדוד, בטח מי שמאשדוד מכיר, ממש מקום חמוד. הבצק היה מאוד טעים של הפיצה. ועכשיו אנחנו נוסעים לאכול גלידה. איך תמיד הכל מסתכם אצלנו באוכל. איך גדי? אז אנחנו נוסעים לאכול גלידה. תלו אותך למה לאכול את זה, תגלה אתם טובים. איך אוהבים לאכול?
למרות שאתה יותר מתוק מגלידה, אני אוכל אותך. אז זהו, כן. למרות שיש לי עבודות להשלים, יש לי שיעורים להשלים, אני פה, מבלה לי. ג'ן, זה כי התגעגעתי אלייך. זה בגלל שהתגעגעתי אלייך. אני רוצה עזרה? מזין, תראה כמה... טוב, אז הלכנו לאכול גלידה, אבל קימוש, היפה הזה, התחיל קצת לפקוד, אז אמרתי שאני אקח אותו לעשות סיבוב ככה בעגלה, כי הוא ממש אוהב להיות בעגלה, אז הזמן איכות עם דודה, אני עושה איתו סיבוב, יש רוח ורעש, אבל תקשיבו, המתוק הזה כבר לא רוצה להיות באמבטיה, נכון מאמי? אתה לא רצית להיות בעגלה של האמבטיה? כי אתה אוהב לראות הכל, נכון? אז שמנו לו טיולון, והוא אוהב להסתכל על צדדים, נכון? יפה שלי, כן? כן, יפה שלי. בוא לשמש, נהיה פה רוח, בוא לשמש. זהו, אז אני עכשיו חוזרת בתקווה ש... מה, מאמי? מה? מה יפה שלי? איפה הצעצוע שלך? איפה הצעצוע? כך. מה? הנה, בוא לשמש, שלא יהיה לך קר. אתה אוהב את הצעצוע? הנה ג'ן וגדי. ג'ן, אכלתם? מה? מה ממנו? לא הבנתי. אה, נהד? שאתם לא גם הראש נגיד? אני פניבה. איפה גדי? היוש, אנחנו... רגע, מפה או לא? מפה ישר. אנחנו... תרצי עליי, למה לא רואים אותי? אני לא אוהבת שלא רואים אותי. I don't like it. נראה לי בגלל השעור, חכיר, לקחנו. קיצר, אנחנו הולכות לביג באשדוד. גדי שחרר אותנו, שחרר את האמא פה, נתן לה קצת זמן לנוח עם חברתה, אחותה הטובה. הולכות לביג באשדוד. שהרבה זמן לא היינו שם, אנחנו היינו עושות שם פעם דוכנים של סיסקו למי שככה לא מעודכנת. היינו עושות שם דוכנים וממש עם טעם ידידה והיה ממש נחמד ומגניב, ויכול להיות שבקרוב נעשה שוב דוכנים. פשוט היה מלא הגבלות בגלל הקורונה ומלא תנאים, כאילו שזה לא היה לנו כוח להתעסק בזה בשביל הדוכן, אבל נראה לי שעכשיו קצת הקלו עם זה, אז אנחנו כמובן נעדכן אתכם אם נעשה שוב דוכנים. וזה, אנחנו נסתובב קצת אולי. למה את ככה מפה? למה לא ככה? לא יודעת, שיירו אותך. איפה להצלם? לא, אני כבר איתך לצלם. לא, תראה איך אני נראית את הכל. תראה, יצאים עם השיחה. עכשיו אני נראית טוב. קיצר, אז אנחנו נקפוץ אולי גם לצ'נר, ראיתי שהתחילו סיילים, אולי נקנה לי כמה בייסיקים לקיץ. כמובן שאני מצלם לכן, אז יאללה, נראה, אני הולך עכשיו לעשות סיבוב איתכם. נכנות למטה או מפנים כאילו? כן, בחניון נראה לי, חם בחוץ. כן, מסוגלת לחנות כאילו לרדת למטה. למה? תמיד זה יותר מסובך לצאת משם. כאילו, צריך לעלות עכשיו איכשהו במעלים וזה. כן, אבל תראי כמה רכבים, למה כולם הולכים לסופרים? כאילו מה, עכשיו כולם צריכים לבוא לביג? אין קורונה? סמק. כי היא עכשיו צריכה להסתובב ועושה פרסה ואין כוחות. אין, שונאת את זה. כשאנחנו צריכים לשאלת אותך איפה הבגד? זה עם הזאת עם המתחזי. מי יש שבודקים חום, בגלל זה ככה הרבה זמן. איפה המסכה שלי בתיק? אזרחיות למופת. בוודאי. עכשיו נבדוק חום. שלום. תודה. טוב. אין לנו חום, כנראה. על מה דיברנו? עם פרצוף, כן. לא, לא מצאת העגילים האלה, אני לא מבינה איפה הם. אני חושדת. שלקחתי אותם איתי להורים לא מצאתי את שלם, שמתי את זה באיזשהו תיק וכאילו אני לא זוכרת איפה זה נערם, לא מצאתי. כן, זה זין? אז אני לא יודעת, כאילו מבייס.
ומה זה אהבתי אותו? את יכולה לחנות פה, ממי, יש פה את המדרגות הנאות. פה? ממש פה. סתם, אבל איפשהו פה, כן. מעקת הרברסים בפעולה. עכשיו אני אדפוק את האוטו. בום בום. הכל יהיה מתועד. סתם שתדעו, לרה לימדתי לחנות ברברס. לא מורה לנהיגה. לא גדי. סתם, גם גדי, אבל גם לרה. גדי יותר תוקפני. לרה הביאה לי ביטחון. אני סובלנית. סתם, יאללה, זה אומר להסתובב. מנהלת פה שלי, שזה ממש באופנה עכשיו, בת פשטן, והצבע ירוק זית היסטרי. קיצר מדדתי, ג'ן אומרת שזה ממש יפה. אני מקווה ששומעים אותי. לא ראיתי במראה, היא אומרת לי לקחת, ואני הראיתי לסמוך עליה, ורק לסגר במראה, ואני ארדת בבית. האמת שכן. את נראה לי שאני אקח אותו, מה אתם רואים? אני אקח. סומכת עלייך. אז אני בבית, אחרי מקלחת, חזרתי מאחותי, ורגע לפני שאני אסיים את הוולוג הזה, רציתי כן להראות לכם ככה כמה דברים שקניתי, זה לא היה עכשיו קניות, אבל יש פה כמה דברים שווים. אז כמובן הבלייזר שהראיתי לכם, שראיתי אותו כשהגעתי הביתה, על הגוף, והוא מושלם, הוא עלה 99 במקום 159. אני לא יודעת אם יש אותו בכל הסניפים, אבל אני קניתי בסניף באשדוד, אז ממש שווה לקפוץ ולראות, כי היו שם עוד כל מיני מציאות שוות. וקניתי לי בגד ים, שבעצם החזייה סטרפלס, וממש אהבתי את הבד. זה נראה בד ממש ממש מחמיא. האמת, עדיין לא מדדתי את הבגד ים, אבל ככה לפי העין נראה לי שזה אמור להיות טוב, וזה מגיע כמובן עם תחתון שנראה מעט גבוה כמו שאני אוהבת. כבר אמרתי לכם שאני מאוהבת בכל הצבעים האלה, הוורוד בייבי, הסגול לילך, היה שם גם סגול לילך, אז אני תכף עם דוד, ואם אני אוהבת איך שהוא יושב, אני אקנה לי גם בצבע סגול. נראה לי שהוא כן יישב טוב, ככה למי שיש מותג לבגדי ים, הוא כבר רואה בעין מה אמור לשבת טוב, אז אני ממש מקווה שאני לא טועה. ועוד שני פריטים שקניתי בחנות שקוראים לה גונג, אני יודעת שאין את זה בכל הארץ, זה התחיל בבאר שבע, אני כאילו מערד, אז הכרתי את זה כבר ממש ממזמן, אבל ראיתי שיש גם באשדוד בביג. בגדול יש שם לפעמים מציאות, כאילו או שאת נכנסת ויש מלא דברים שווים, או שאת נכנסת והכל נראה שוק. אני האמת מצאתי שתי בייסיקים, אחת שחורה, גופיית צבע, בייסיק קלאסית, בטן שהמחיר שלה 15 שקל, כאילו יותר זול מזה, אני לא יודעת איפה אפשר למצוא, אז זה ממש ממש שווה. והפריט השני זה עוד גופיית צבע, אבל לא בטן, טיפה יותר ארוכה, ובצבע ירוק פיסטוק הזה, ששוב זה ממש בצבעים העדינים היפים האלה שדיברתי מקודם, אז עם המכנס הלבן שלי זה הולך להיות פגז. וזהו, זה ככה מה שקניתי. אני ממש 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 מקווה שנהניתן מהוולוג, שנהניתן לראות את קימוש אהובי המתוק, הנסיך הקטן. אני מאוהבת, אחיין ראשון, אני שרופה עליו. כל הקלישאות נכונות, ואין לי מילים, אז כן, זה הוולוג הראשון שחשפתי אותו, ככה את הפנים שלו, כמובן כי אחותי הסכימה. זהו, אז אני ממש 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 מקווה שנהניתן. אם נהניתן, אל תשכחו להשאיר לייק לסרטון ותגובה, אני יותר מאשמח. וכמובן, אם אתם עדיין לא רשומות לערוץ, זה הזמן להירשם למטה פה, בכפתור האדום. זהו, אנחנו נסיים פה את הוולוג, אני שולחת לכם מלא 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 נשיקות וחיבוקים. ביי ביי.